אז מהרגע הראשון, בעצם אין לנו נושא ארוך ומלודי כמו שאנחנו מוצאים אצל שוברט. אחרי התיבה הראשונה, כל מה שהוא עושה זה לפתח את אותם רעיונות. את זה אנחנו רואים אצל בטהובן בלי סוף. מילת המפתח אצלו היא מוטיב. היחידה המוזיקלית הכי קטנה, שכשאנחנו שומעים אותה, אנחנו יודעים ששמענו אותה קודם. לדוגמה, שזה אגב לא מוטיב אחד, זה שניים. אחד, זה הרעיון של הצלילים החוזרים, שאת זה נשמע בפרק השלישי של הסימפוניה. והשני זה הירידה הזאת של המרווח הזה. אז כבר שני מוטיבים באחד, שניים במחיר אחד. וזה קורה בכל יצירה. וזה מוביל אותי יפה מאוד אל היצירה הבאה בחלק הזה, סונטת הסערה. הכינויים של הסונטות של בטהובן הרבה פעמים לא מגיעים ממנו. כינוי זה דבר שמוכר. סונטת הסערה זה מבוסס על איזושהי אגדה אורבנית, שמישהו פגש את בטהובן ושאל אותו, תגיד, על מה הסונטה החדשה והמדהימה הזאת שכתבת? אז הוא אמר, אתה לא קראת את הסערה של שייקספיר. מה שאומר שאולי בטהובן לא קרא את הסערה של שייקספיר. אין הרבה קשר. וסביר להניח שזה גם לא סיפור אמיתי. אבל זה תפס. ומה כל כך מיוחד בסונטה הזו? כשבטהובן מפרסם את אופוס 31 שלו, זה קורה בתקופה שהוא כבר מאבד את השמיעה. אנחנו מדברים על תחילת המאה ה-19, 1800-1801, ויש לו תחושות מאוד מאוד קשות בנושא. הוא מרגיש שמצד אחד הוא כבר מיצה את הפיתוח הסגנוני של היידן ומוצרט שהוא עשה בתקופה המוקדמת יותר, מצד שני הוא כבר מאבד שמיעה. והוא כותב מסמך מאוד מאוד, סליחה, מאוד מאוד מתייסר, בשם צוואת הייליגנשטאט, שבו בהתחלה הוא מדבר כמעט על התאבדות, אבל בסופו של דבר מוצא את כוחות הנפש להמשיך ולגלות דברים חדשים. בסונטות אופוס 31, שנשמע מתוכן שתיים היום, הוא באמת חוקר דרכים חדשות. אז למשל, בפרק הראשון, אנחנו רגילים לזה שיש נושא ראשון מאוד מאוד ברור, כמו... ונושא שני מאוד ברור, שבמקרה הזה היה בדיוק ההפך של הנושא הראשון. מה שקודם עלה, עכשיו יורד. ומה שקודם ירד, עכשיו עולה. אז זה עושה בסונטה הראשונה. בסונטה הבאה, בסונטת הסערה, ממש לא ברור לנו מה הנושא הראשון ומה הנושא השני. כל מה שיש לנו זה שלושה מוטיבים. המוטיב הראשון... המוטיב השני... למשל, במקום הראשון שנשמע ממש כמו נושא, וזה... אחרי זה, אנחנו נשמע למשל נושא מאוד דרמטי, סונטות היום ואין לי הרבה זמן לדבר, שאין צליל אחד בכל הפרק הראשון שלא נובע מתוך השורה הראשונה של הפרק. בטהובן הוא באמת קומפוניאט, מלחין, לא מישהו שכותב מנגינות, לוקח יחידות ומחבר אותן ביחד. במקרה של הסונטה הזו אנחנו חוזרים למסורת של שלושה פרקים, עם פרק שני מאוד מאוד שלב ומאוד יפה וקצת, יש שם מקומות שנשמעים קצת כמו סימפוניה. בפרק שלישי, שהוא אחד מהפרקים היפים והמפורסמים ביותר בתולדות הסונטה. אז אני אמשיך עם סונטת הסערה של בטהובן, אופוס 31, מספר 2.